בסוף. טוב, אנחנו מדברים בעצם על שכונת הארגזים. שכונת הארגזים, מי שלא מכיר, ממוקמת בחלק הדרום-מזרחי של תל אביב. מדובר בקרקע של פינוי-בינוי, מכרז של מינהל מקרקעי ישראל מ-1999. אנחנו בעצם מתייחסים לתב"ע שבשלב הראשון שלה כוללת הקמה של 570 יחידות דיור. וכשאנחנו ניגשנו לנסות לפצח פרויקט שהיה תקוע כל כך הרבה שנים בשכונה כל כך בעייתית, למעשה הסתכלנו על האזור וניסינו להבין, חוץ מהעובדה שאנחנו בתוך תל אביב, מה החוזקות, וככה בעצם נגלה לנו הפארק הנעלם, פארק מנחם בגין. זה פארק של 1,000 דונם, ש-500 דונם ממנו כבר מפותחים, שנמצא בדרומה של העיר תל אביב. בסמוך אליו נמצא פארק אריאל שרון, שהוא פארק של עוד 8,000 דונם. זה הטאבה שנכנסנו אליה, טאבה שמשלבת בחלק הדרומי שלה, של ה-570 יחידות דיור, רק בנייה למגורים, ובחלק הצפוני שלה משלבת מסחר ומשרדים יחד עם שימושי מגורים. ובעצם האתגרים שהיו לנו, ובכלל אני חושב שזה אתגרים בהתחדשות עירונית, זה בעצם להסתכל על המיקום. בדרך כלל התחדשות עירונית קורית באזורים שהם אזורים שמבחינת תדמית סובלים מתדמית נמוכה, לא אטרקטיבית, יש להם בדרך כלל בעיה של פיתוח תשתיות, ונדרשים שיתופי פעולה עם הרשויות, במקרה שלנו עיריית תל אביב, תכף נתייחס אליה. איך כמובן מתמחרים כזה פרויקט, איך יוצאים איתו, איך יודעים להעריך בכמה הוא יכול למכור, איך הוא יכול למכור, ולמי הוא פונה כמובן, וכמובן שבעיית ענף הנדלן, שהעיקה על כולם בשנה האחרונה, וזה נושא של חוק המע"מ, כן, לא. אנחנו החלטנו ללכת עם הנושא של החוזקות, ובעצם חלק מהתחדשות עירונית החלטנו דווקא להתנתק מנושא השכונה כמו שהיום, כי האמנו בחזון שלנו, אבל כיוון שהחזון שלנו ייקח לו כמה שנים להתגשם, הוא כבר נמצא בבנייה היום, אבל לפני שיצאנו לדרך, זה היה עוד טרום קבלת היתרים, ולפני שהתחלנו בבנייה עצמה, החלטנו שאנחנו צריכים להקים שכונת מגורים חדשה בתל אביב, לבנות כשכונת מגורים חדשה. בסופו של יום יש פה אפשרות ל... כמות של 2,300 יחידות דיור. אנחנו בשלב הזה עובדים רק על מתחם של 570 שבנוי בשני שלבים, והבנו שצריך להאמין בחזון, צריך לעשות שיתופי פעולה נכונים וצריך להתחיל לעבוד, וזה בעצם מה שעשינו. אנחנו למעשה התחלנו פיתוח סביבתי עוד לפני שיצאנו לשיווק, וזה הקמת משרד מחירות ובניית הדרכי גישה הזמניות. התחלנו שיתופי פעולה עם עיריית תל אביב, שמאוד מאוד רוצה לחזק את הדרום. אני חושב שזו משימה בין הראשונות שלה כשהיא מסתכלת על העיר תל אביב, אבל היא בהחלט לא יכולה לעשות את זה לבד. פיתוח לא יעשה על ידי משפרי דיור מהאזור עצמו, צריך לבנות שכונה חדשה, צריך להביא אוכלוסיות חדשות מחוץ לעיר תל אביב, ובעצם לאפשר להם לגור בתל אביב, וזה מה שיכולנו לעשות באזור של שכונת הארגזים. כל נושא הכניסות והכבישים, המדרכות, התאורה, הדברים שהם חלקם באחריותנו כיזם בנושא הזה, וחלקם באחריות העירייה, ובהחלט השקענו בהם עד כדי כך שבאמת מי שהגיע לפרויקט לא בהכרח זיהה את השכונה כמו שהיא ממותקת עד היום. פנינו והחלטנו שאנחנו פונים בעצם לכולם. הפרויקט הזה כהתחדשות עירונית יכול לפנות לאנשים מהדרום ועד הצפון, והבנו שהחוזקה הגדולה של הפרויקט הזה, למרות התדמית של השכונה הקיימת, היא דווקא הנושא של הפארק והנושא של שאנחנו בתל אביב והקמת שכונה חדשה. בעצם התמקדנו כחלק מנושא המחיר ביחידות דיור שהן יהיו כמה שיותר פונקציונליות, יעילות, ויאפשרו לאנשים לקנות דירות בתל אביב בסדר גודל של 1,600,000 שקל, פלוס מינוס 3 חדרים בפחות, 4 חדרים ביותר. נתנו בעצם את הכיוון שאנחנו מקימים פה שכונה חדשה ולא בניין בודד. יהיו פה בסך הכל הקמה של 8 בניינים בשלב הראשון ועוד כמה עשרות בניינים בשלב השני. והסתכלנו על זה כחדרים, כי ידענו שהאוכלוסייה שמסתכלת על מודיעין ופתח תקווה ויבנה ואלטרנטיבות אחרות, אפילו ראש העין, לא בהכרח בודקת המטרים, בודקת מספר החדרים שיכולה לקבל בשביל אותה משפחה.
והבנו שלא רק משפחות צעירות יכולות לבוא לגור באזור הזה, אלא גם אותם אמפטי נסטרס שעוזבים את הבתים שלהם ורוצים לחזור לגור בתל אביב, אבל כרגע אדם לא משג את זאת, וגם אם היו ילדים שגדלו בתל אביב לפני 50 שנה, הם היום יכולים לחזור אליה. וזה בעצם ההזדמנות שיצרנו. יצרנו השקעה בשכונה מתפתחת, את המחירים של הדירות ואת התשתיות החדשות שיהיו סביב השכונה, ועדי זה בודדנו את עצמנו מהשכונה הקיימת, ובעצם התחלנו ליצור את מה שנקרא שכונת פארק תל אביב, שהיא שכונת המגורים החדשה של תל אביב. אני אדלג קצת על המיצוב ומיתוג, זה נושאים יותר שיווקיים, אבל באמת המיתוג שלנו היה הנושא של הפארק, 9,000 דונם פארק. אתם חייבים להגיע לפארק הזה ולהיות שם, זה פשוט פארק מדהים, אני קורא לו הפארק הנעלם. והפארק הזה, כמו שאנחנו רואים בערים אחרות בעולם, מהווה חוזקה משמעותית מאוד. אני תמיד נותן דוגמה בארצות הברית, על הסנטרל פארק, שיושב על רחוב 59 מצד אחד ורחוב 110 בארלם מצד שני, ויוצר אטרקטיביות לשכונת הרלם שהייתה פעם שכונה שאף אחד לא יעז להתקרב אליה, שהיום המחירים שם האמירו, כי יש שכונה, יש בניינים שיושבים על פארק, סנטרל פארק, גם אם זה מהצד השני של הפארק שכולנו מכירים, וזה מוכיח את עצמו כהצלחה. שלא לדבר על זה שפארק יש לו אטרקטיביות גם בביתים של משפחות צעירות, יש שם מסלולי ריצה, יש שם פעילויות ספורט, יש לנו סקי מים, יש אפשרויות להרבה מאוד פעילויות מתחת לבית, שלמעשה עד היום המשפחות שרצו לגור בתל אביב היו צריכות להימנע מהם, כי תל אביב היא מאוד מאוד אורבנית, השכונות שנבנו בתל אביב הן מאוד מאוד צפופות, ובעצם אנחנו מאפשרים לגור בתל אביב למרגלות פארק של 9,000 דונם, דברים שגם הפארקים הגדולים יותר שאנחנו רואים במקומות כמו פתח תקווה נותנים, אז פה אנחנו נותנים אותם בתל אביב, ופי כמה וכמה יותר גדולים. אז באמת זה הכיוון שהלכנו איתו, וזה הלוגו שלנו, ואנחנו הלכנו על כיוון מאוד מאוד צעיר וחדשני, ומאוד מנותק מהשכונה הקיימת ומהתדמית שלה, ואני חושב שיצלחנו לשנות את זה כבר היום. אפשר לראות את זה, אנחנו נמצאים אחרי שבעצם בישרנו את הבשורה, זו השכונה הקיימת היום באזור, זה בעצם הטבע של הפארק, חלקה כבר מפותחת וחלקה נמצאת בהליכי פיתוח. עכשיו, ה-65 דונם ממש מול הפרויקט נמצאים כרגע בעבודות של חברת גני יהושע, שהיא בבעלות עיריית תל אביב, והיא שוקלת על הפיתוח של הפארק. השכונה שלנו, כמו שראים אותה פה, היא באמת שכונה תבולה בתוך פארק. ואני חושב שהדבר הזה והביקור של אנשים בשטח, וכשאנשים ראו את זה בעיניים, הם הבינו שההתחדשות העירונית הזאת היא אמיתית, היא לא מבודדת, היא לא חד פעמית בבניין אחד כזה או אחר. המותג שלנו מאוד צעיר והוא תל אביבי, ואני חושב שזה גם משהו שהוא מאוד חשוב בהתחדשות עירונות, מעבר הבין דורי, שאנחנו רוצים לקחת שכונות שיש להן מיתוג לפעמים יותר מבוגר, של שכונות מזדקנות, שהרבה מאוד שנים לא נעשה בהן דבר, ולייצר בעצם אטרקטיביות לדור צעיר לבוא ולגור בשכונות האלה. עשינו מהלך פרסומי אגב מאוד מאוד גדול, אני לא יודע אם כולכם יצא לכם לראות בטלוויזיה, באינטרנט, בעיתונות ובשילוט. ולמעשה אנחנו היום נמצאים עם סדר גודל של כמעט 130 משפחות שרכשו, ועוד משפחות שמשתלבות בפרויקט, כ-160 משפחות שאמורות להתאכלס תוך פחות משנתיים בבניינים שנמצאים בבנייה. וקראנו לכולם לבוא לשכונה בלי בעצם לשים את עצמנו כבניינים. אם תראו, כל הפרסום שלנו לא מראה את הדמיות של הבניינים, זה כמובן קיים באתר המחירות בשטח, אבל אנחנו בעצם התאגנו את הפארק. והפארק הזה הוא פארק אמיתי והוא קיים ונכנסנו אותו אלינו, והעובדה היא שזה פשוט הצליח. וכתוצאה מזה אנחנו היום, יש לנו מרכז מחירות בשטח עם המון פיתוח מסביב, עם תצפית שהקמנו במיוחד בשביל לראות את הפארק, והוא עובד בצורה מאוד מאוד טובה כלפי אנשים שמגיעים, שאפילו לא מאמינים שאנחנו בעצם יושבים על מה שהיה נקרא עד לא מזמן שכונת הארגזים. זהו, אז אני מזמין גם אתכם לבוא ולבקר בחלום שאנחנו מגשימים ובהתחדשות העירונית שאנחנו עושים, ולהיות חלק מההצלחה שלנו.